בכל פנים, לגבי הפאנל שלנו, לפי סדר א' ב', ג'רמי כבר הציגו אותו, אז אני רק אעשה את ההשלמות אולי. טוב, הוא הקים שני סטארט-אפים, אחד בצרפת, אחד בארץ, והיום, כפי ששמעתם, הוא המשקיע הכי פעיל בכל העולם, כאשר כל זה הוא מנהל מחדר קטן בבני ברק. כפי ששמעתם, מתוך ה-180 השקעות הוא עשה 30 בארץ. יש לו מודל מאוד מיוחד, אפשר לקרוא את זה באתר שלו, חבל על הזמן כרגע, אלא אם כן תרצה להרחיב על זה, ג'רמי. אחר כך פיני לזוביק. פיני לזוביק הוא גם קשור לנושא שלנו היום בכמה ממדים. היזמות שהוא הקים לפני כמה שנים, זו חברה בירושלים שנקראת וריסנס, חברה שסוחרת אנשים, חלק גדול מהם חרדים, מכשירה אותם לבדיקת צ'יפים, בדיקת סמיקונדקטורס, את התכנות שלהם, שזה דבר דומה קצת לבדיקות תוכנה, אבל דבר ייחודי, ואחרי זה מפעילה את זה כמיקוד חוץ, זאת אומרת, נותנת שירותים לחברות כמו אינטל ודומותיה, כפרויקטים, חברה שמאוד מצליחה בירושלים. זה הנגיעה שלו לתחום החרדי. לפני כן הוא היה משקיע בכמה קרנות, שהאחרונה ביניהן היא אלטה ברקלי, קרן בינלאומית, שהוא היה השותף שלהם בארץ. היה גם פעיל ועדיין פעיל בתחום ההשקעות האישיות בתור אנג'ל. לאחרונה הוא הצטרף לצוות שהקים ג'ון מדווד, שנקרא Our Crowd, שזה מין מודל היברידי, היום היברידי זה מילה מאוד ירוקה, בין קרן לבין קראוד סורסינג. זאת אומרת, והם גם כן כבר השקיעו בכמה חברות, והם מתכננים להשקיע בהרבה מאוד חברות, למי שזה רלוונטי לגביו. לפני כן הוא עסק בפיתוח ושיווק של סמיקונדקטורס בחברות מובילות בעולם, כולל ברודקום. יזהר שי, ידידי, הוא השותף של קרן קיינן בישראל. קרן קיינן, אחת מהקרנות הוותיקות והגדולות והטובות והמוערכות בארצות הברית. לפני שהוא הצטרף לקרן קיינן, הוא הקים סטארט-אפ אחד מוצלח, גדל בירושלים, לכן הוא מכיר מן הסתם את הנושא הדתי החרדי גם מאוד מילדות, שירת בצנחנים, בנוסף לזה הוא גם כותב טורים בעיתונים, בגלובס, ויש לו בלוג יפה ופעיל בכלל בקהילת הייטק. הוא יושב בדירקטוריון של אורט, שזה המוסד שמכשיר הכי הרבה טכנאים והנדסאים בתחום הטכנולוגיה, ועוד ועוד. ובנוסף לזה הוא גם כותב ספרים. אז תודה לפאנליסטים העיקריים שבאו לפה. עכשיו הנושא שלנו, לא זה בסדר, המיקרופון הזה לא כך בסדר, הנושא שלנו היום הוא נושא של יזמות, זאת אומרת איך נכנסים לתחום היזמות. רק בדיקה קטנה, מי פה בקהל הוא יזם כבר? אוקיי, תודה. מי רוצה להיות יזם? מי הוא לא יזם ולא רוצה להיות יזם אבל עובד בהייטק? אוקיי, אז יש לנו פה... מי רוצה לעבוד בהייטק? מי רוצה לעבוד בהייטק? הרוב האנשים שפה כבר עובדים בהייטק. אז אנחנו באמת, המיקוד שלנו של הפאנל הוא מה זה, איך עושים יזמות, איך, האם כדאי להיות יזם, איזה רעיון הוא טוב בשביל יזמות, איך משיגים כסף וכו' וכו'. אז נתחיל בשאלה הראשונה, כמובן כשרואים את לארי פייג' וביל גייטס וסטיב ג'ובס וכל היזמים האלה שעשו מיליארדים, אז כל אחד רוצה להיות יזם, זה ברור. אבל הסטטיסטיקה היא שרוב היזמויות נכשלות. אז שאלה ראשונה, לפני שמישהו קופץ למים לדבר כזה, הוא צריך לדעת האם אני מתאים להיות יזם, האם אני... בעצם אנחנו נחלק את השאלה לשתיים, האם אני מתאים להיות יזם, והאם הרעיון שיש לי, איך אני מוצא רעיון, והאם הרעיון שלי הוא רעיון שמתאים ליזמות.
אז כמובן שיזמות זה מילה כללית, כי לפתוח מכולת בשכונה זה גם יזמות. אבל פה אנחנו מדברים על יזמות טכנולוגית, זאת אומרת יזמות שעושה מוצר או תוכנה או משהו כזה, או שירות, אבל שהשוק שלו הוא שוק עולמי, זה המיקוד של הפאנל הזה, למרות שאפשר לעשות יזמות מאוד יפות גם בקונטקסט יותר קטן. אוקיי, אז נתחיל לפי סדר א' ב' ג'רמי, מי מתאים להיות יזם? מה שראיתי בתוך הניסיון שלי זה יזם ומישהו שלא מפחד. זאת אומרת שהוא לא מפחד מכל הניסיונות שיש וכל התהליך של היזמות. כשמקימים חברה יש כל הזמן מאוד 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 ניסיונות, זה מאוד קשה. ומה שראיתי שכל היזמים שבאמת מצליחים להגיע אני לא אגיד לסוף כי אין סוף לזה, זה אנשים שבסוף לא מפחדים מדברים, ממה שיכול לקרות בעולם. אז מה שאני יודע שעכשיו אם יזם באמת מקים חברה, אם בסוף זה לא מצליח, מה שזה בטוח שהיזמות זה הניסיון הכי טוב שיש בעולם. אין יותר טוב מזה, אין, אי אפשר ללכת, לא צריך ללכת לאוניברסיטה, לא צריך ללכת וללמוד הרבה דברים. הניסיון של יזמות, מישהו שמנהל חברה, שצריך לדבר עם העורי חשבון שלו, עם העורי דין שלו, עם המתכנתים שלו, עם אשתו, אשתו גם, כי קצת קשה לעבוד על זה כל הזמן, זה הניסיון הכי טוב שיש בעולם. אף פעם ראיתי בחיים שלי באמת, אף פעם ראיתי יזם שהוא לא הצליח, בסוף קרה לו משהו באמת בעיה. ולמה גם? כי רוב האנשים שיש לי גם שעובדים עם קימה, עם כל החברים שלי והכל, בסוף לא שמים את הכסף שלהם בתוך החברות, אבל שמים את הכוח שלהם. אז בסוף, אם הסוף, בסוף של הסיפור, אם באמת קורה משהו בסטארט-אפס, אם זה לא מצליח, הכוח שלהם הוא עוד פה. אי אפשר להוריד את הכוח הזה, זה רק פסיכולוגיה. אז אם יש לו עוד כוח, בסוף הוא יכול להתחיל עוד הפעם, להתחיל עוד הפעם, להתחיל עוד הפעם. אז בסדר, אני חושב שבסוף כולם יכולים להיות יזמים, תלוי אם, כמו אמרנו, אפשר להיות יזם ולהקים מכולת, או להקים אמדוקס, זה שתי סוגי יזמים שונים. אני לא רוצה להקים חברות כמו אמדוקס, חברה גדולה כמו גוגל, אבל חברה עם 100 אנשים, למה לא? זה מה שכבר עשיתי. אז יש לנו בעיה, כי אתה אומר שמי שיזם זה אחד שלא מפחד, אבל חרדי, פירוש המילה חרד, זה מפחד. מי מפחדים? לא מפחדים ממה שקורה בעולם. אני חושב שבגלל זה החרדים יכולים עוד מאוד להצליח. אוקיי, פיני? טוב, אני רק אוסיף איזה פן אחד לעניין הזה. אני חושב שאחד האספקטים שמתקשר לשאלה האחרונה של שלמה על חרדיות ולא לפחד, זה הנושא של אמונה. וזה גם אמונה אולי למעלה, אבל זה מאוד מאוד להאמין בכיוון שאתה הולך אליו ובדברים שאתה עושה אותו. כי על הדרך, כשאתה עושה יזמות, אתה תפגוש המון אנשים, מול אנשים יגידו בעצם מה שאתה עושה הוא כנראה לא נכון ולא אפשרי, וזה בעיות כאלה וכאלה, וצריך מאוד מאוד להאמין בדרך ובכיוון ולהיות קונסיסטנטי. אבל יחד עם זה צריך להיות חכם מספיק בשביל להיות גמיש מספיק, גם לשנות את המודל כשצריך. כלומר, לא ראש בקיר טוטלי, אבל כן עקשנות, כן להשיג את המטרה בצורה מאוד מאוד נחרצת. אני מדבר די הרבה עם סטודנטים צעירים בכל מיני פורומים, אנשים שמגדירים את עצמם ורוצים להיות יזמים, ואני מנסה לשכנע אותם להכיר במשמעות של להיות יזם. יש מין שקף כזה שהכנו בעזרת אנליסטים,
שמדבר על הסיכויים של יזם בעולם ההייטק להצליח. דוגמאות, אם אתה יזם של חברת תקשורת, יש לך רעיון מעניין בתחום הטלקום ואתה רוצה להקים חברה, הסיכוי שלך לממן אותה הוא בערך 1-500, משהו כזה. אם אתה מקים חברת אינטרנט או אפליקציה, יש לך רעיון מדהים שהולך לשנות את העולם, הסיכוי שלך לממן, אני לא מדבר על הצלחה, הסיכוי שלך לממן את המיזם שלך הוא בערך 1-2,000, במדינת ישראל אולי 1-1,000. אם אתה פרופסור עם מחקר מדהים בתחום המולקולות, שיש שם פריצת דרך שתגרום לך לייצר את התרופה הבאה למחלה כזו או אחרת, הסיכוי שלך לממן את המיזם הוא בערך 1-500 במדינת ישראל. והסיכויים המשוקללים של כל ענן כיזמים להגיע מנקודת ההתחלה לנקודת הסיום, ובואו נניח שנקודת הסיום היא אפילו לא אקזיט, היא חברה שמוכרת, שיש לה מוצר, שעבר אדפטציה, יש הרבה משתמשים ברחבי העולם שמשתמשים בו, לא חשוב אם זו חברת אינטרנט, תרופות או תקשורת, הסיכוי הוא בערך 1-10,000. עכשיו, מה זה יזם? כשאני מראה את המספרים האלה בחדר מלא יזמים או אנשים שרוצים להיות יזמים, אני אחרי זה שואל, מי התחרט? את מי כאן שכנעתי לא ללכת להיות יזם? צריך גם אומץ להצביע שם, בדרך כלל אף אחד לא מצביע, יהיה מעניין פה דרך אגב חבר'ה שהצביעו קודם כיזמים, שכנעתי פה מישהו לא ללכת להיות יזם? לא מפתיע, אף אחד לא מצביע, וזו ההגדרה של יזם. אני חושב שהשיעור אומר, והעיקר לא לפחד כלל, יזם צריך לדעת שהוא פותח בדרך ארוכה, דרך חתחתים עם הרבה מאוד עליות, הרבה יותר ירידות, כי בעולם היזמות יש איזה חוק פיזיקלי שלא מתקיים, יש הרבה יותר ירידות מעליות, אבל כשיש עלייה, היא עלייה מאוד משמעותית, יש איזה פיק מטורף, יש איזה הישג מדהים, הלקוח שאימץ את המוצר שלי, 10,000 המשתמשים הראשונים באפליקציה שלי, הניסוי הקליני הראשון שהוכיח שהתרופה אכן יכולה לעבוד וכן הלאה, אז העליות האלה מציקות כל דבר. שם אנחנו מתחילים. יזמים לא מפחדים, מוכנים ללכת כנגד כל הסיכויים ולעשות כל מה שנדרש. זה עוד תנאי הכרחי, אבל לא תנאי מספיק. צריך לדעת להקשיב, צריך לדעת לאמץ ביקורת בונה של אנשים אחרים. דרך אגב, זה עוד כלל. לא משנה מה הרעיון שלכם, יהיו מספיק אנשים שיגידו לכם בנימוס או שלא בנימוס, שהוא מטופש, שהוא לא נכון, שהוא לא יעבוד, שהוא לא יצדיק את עצמו. וכן הלאה, אם אומרים לכם את זה, זה בסדר, סימן שהתחלתם להיות יזמים, משם מתחילים. היו פה קודם החבר'ה של קולמי, שני היזמים המוכשרים והמרשימים האלה, אני אראה לכם סוד, הם פגשו אותי לפני שנה ומשהו, אני לא אמרתי להם שזה לא... זה היה שנה? כמה מאוד זה היה? פחות משנה. הזמן עובר מהר. לא אמרתי שהרעיון לא יעבוד, אמרתי שהוא לא יתאים לנו, והם פגשו אותי פה ואמרו לי, אנחנו מקווים שטעית, גם אני מקווה שטעיתי, וזה בסדר. ככה יזמים חושבים, הם שמעו את מה שהיה לי להגיד, הם שמעו גם אחרים, הם המשיכו קדימה. כמו שנראים פה היום, אני בטוח שהם עוד יפגשו הרבה פסגות, אז זו דוגמה ליזמות אמיתית.